טוב, אז אנחנו נעשה את התרגיל הרקורסיבי הזה. הרעיון בו הוא כזה. בואו ניכנס לרקורסיה ונתחיל. int1 ו2 שתי משתנים. אם המספר שלי הוא 0, תחזיר פשוט 0. עכשיו, בהינתן שהמספר שלי לא 0, אני לוקח את 1 שזה n אחוז 10, זאת אומרת, נגיד יש לי 1, 2, 3, 4. מה זה ייקח? מה יהיה בתוך 1? זה. ואני לוקח את 2, שזה n חלקי 10, אחוז 10. שמה זה יביא לי? זה יביא לי את 3. אוקיי, ואז אני מחזיר בצורה רקורסיבית ושולח את n חלקי 100. אז מה בעצם אני שולח? אני שולח את 1 ו-2. אוקיי, אז אני מתחיל עם 1 ו-2. ושוב פעם, האם n שווה 0? לא. אז 1 שווה 2 ו-2 שווה 1. תחזיר change digits של n חלקי 100. אוקיי, אז זה כבר 0, אז אני מחזיר 0, אז אני מתחיל ללכת עכשיו אחורה. זאת אומרת, בקריאה האחרונה הייתי בשתי המספרים האלה, אז 1 ו-2 מחזיקים את שני המספרים האלה, כלומר 1 מחזיק את 2 ו-2 מחזיק את 1. עכשיו change digits האחרון עשה לי return 0, אז זה 0 כפול 100, שזה 0, ועוד 1 כפול 10, ש-1, אני מזכיר, זה 2, זאת אומרת, ועוד 20, ועוד 2, ש-2 מחזיק את 1. אז מה יש לי? יש לי את 21. עכשיו שוב פעם אני הולך אחורה. מה היה לי בקריאה הראשונה, בקריאה הקודמת לזאת? אז היה לי שאת 1 היה בו את 4, ו-2 מה היה בו? את 3. ואני לוקח את מה שהחזרתי בפעם האחרונה, כלומר את ה-21 הזה, מכפיל אותו ב-100, כלומר זה הופך להיות 2100. מה אני עושה עוד? מוסיף את 1 כפול 10, כלומר מה אני מוסיף פה? את 1, שזה את 1 כפול 10, שזה אומר, עכשיו זה יהיה 40, ועוד פשוט 2, ש-2 היה 3 בקריאה האחרונה. אז ייתן לי 2, 1, 4, 3, שזה בדיוק מה שהרקורסיה עושה. אז הרעיון הוא ללכת ולהתעמק, להתעמק, להתעמק, עד שהרקורסיה פשוט מחזירה אחורה את הכל, והתוצאות חוזרות אחורה, מטפסות אחורה. ובהתאם, המשתנים. עד שמגיעים לריטורן 0, ואז הכל מתחיל לחזור אחורה. הולכים עמוק פנימה, ואז חוזרים אחורה. זה הנקודה. אני מקווה שזה יותר מובן.